אז ערב טוב, הערב אנחנו בהרצאה מספר 165 במסגרת פרויקט עולם אחר בזום. הערב ההרצאה שלנו היא על מזרח הודו ממקדשי אוריסה, אביב, אולי תגיד? אוריסה. ממקדשי אוריסה לשבטי גץ. גץ. המרצה שלנו הערב הוא אביב נעמן, שיהיה לכולנו ערב נעים ובהצלחה. אביב, שלך. ערב טוב לכולם ושנה טובה. התחלנו לשבור שיניים בהרצאה הזו. תשאירו לי את שבירת השיניים, את המקומות ואת הקבוצות ואת השבטים, אתם לא חייבים לזכור כלום. בואו נתחיל את ההרצאה שלנו. כן. אנחנו נעסוק היום במדינה שנמצאת בקצה המזרחי של הודו, לא כל כך פופולרית, לא כל כך ידועה בקרב מטיילים, למרות שיש לה המון מה להציע. כשאני אומר מדינה, הכוונה לאחת מ-28 המדינות שמרכיבות את הודו, וזוהי מדינה, מה שאנחנו קוראים מדינת מחוז, וזוהי מדינת המחוז אוריסה, שבין היתר התברכה גם באוצרות תרבותיים כלל הודים, וגם בפינה מאוד מעניינת של קבוצות שבטיות, שאנחנו היום נעשה להם ביקור קצר. זה דבר שהוא לא כל כך פופולרי בהודו, ולראות את זה מעניין, בעיקר כשזה אותנטי ואמיתי. אז בואו נצלול אל תוך העולם הרביעי. אבל לפני שאנחנו צוללים אל תוך העולם הרביעי, אני מחויב קודם כל להסביר לכם מה זה העולם הרביעי בכלל, מה זה המושג הזה שאני משתמש בו בשם ההרצאה. זה מושג שהוטמע בשנות ה-60, אני מזכיר לכם, בשנות ה-60 של המאה הקודמת היה איזשהו מודל שחוקרים, סוציולוגים, חוקרי מדינה, מדעי המדינה, דיברו עליו, שנקרא מודל שלושת העולמות. העולם הראשון היה המערב בראשות ארצות הברית, העולם השני היה גוש המזרח בראשות ברית המועצות, והעולם השלישי היה מה שכונה לאחר מכן העולם השלישי, והוא בעצם התחיל מגוש המדינות הבלתי מזדהות שנוצר בוועידת בנדונג ב-1955, זה בעצם היה גוש של מדינות שרובם אקס קולוניאליות, זאת אומרת השתחררו מעול קולוניאליזם לאחרונה, ואמרו אנחנו לא מזדהים לא עם הגוש הזה ולא עם הגוש הזה, לא עם העולם הראשון ולא עם העולם השני, ואנחנו לכן גוש המדינות הבלתי מזדהות. בהמשך, בוא נגיד במילניום הנוכחי, גוש המדינות הבלתי מזדהות כבר בשנות ה-80-90 של המאה הקודמת, הפך להיות מה שאנחנו קוראים היום המדינות המתפתחות. אז בכל זאת, מה זה העולם הרביעי? זאת אומרת, אם יש לנו, אנחנו יודעים, יש היום את העולם המפותח והמדינות המתפתחות, מה שבעבר היה העולם השלישי, אז מה זה העולם הרביעי? העולם הרביעי זה מושג של חוקרים, בעיקר אנתרופולוגים וסוציולוגים הטמיעו אותו בשנות ה-60, הרחיבו אותו בעצם בשנות ה-60, והוא מתייחס לאוכלוסיות הבאות. תתי אוכלוסיות המודרות חברתית מהחברה הכללית, כלומר uncontacted groups, קבוצות שאין איתם קשר או יש איתם מעט מאוד קשר והן חיות בבידוד. אוכלוסיות שבטיות כדוגמת ציידים לקטים שכלכלתם כלל לא משולבת בחברה המתועסת, תזכרו את ההגדרות האלה כי אנחנו נדבר על כל הנושאים האלה בהמשך, וקבוצות מבודדות בארצות העולם הראשון שחיות כאילו שהן בעולם שלישי. על כל הדברים האלה אנחנו בעצם נדבר בהמשך ונראה איך הקבוצות האלה משתלבות בתוך ההגדרה הזו. אבל לפני שנצלול לתוך הקבוצות השבטיות של אוריסה, אני צריך כמה מילים בכלל לגבי הודו, לגבי תת היבשת ההודית, לגבי מדינת הודו של היום. בהודו יש 425 קבוצות ילידיות, מה שנקרא, מה שאנחנו אולי נקרא להן קבוצות שבטיות, מה שהופך אותה לבעלת אוכלוסיית השבטים השנייה בגודלה אחרי אפריקה. אני לא סגור על המספרים האלה במאת האחוזים, אבל 425 קבוצות ילידיות זה בהחלט הרבה, באופן כללי בהודו. השבטים האלה מונים בסך הכל כ8% מהאוכלוסייה, שזה מצד אחד מעט, אפילו די מעט, כן? אפילו מעט מאוד הייתי אומר. מצד שני, בהתחשב בממדים של הודו, זה מגיע, הנתון הזה של 75 מיליון פה לא מעודכן, זה היום יותר לכיוון ה-100-110 מיליון שהם אוכלוסיות שבטיות, כי בהודו הכל במספרים גדולים. מרבית הקבוצות האלה פזורות במה שנקרא הפריפריות הערביות
באזורים שהם לא נוחים לחקלאות, לא בעמקי הנהרות הגדולים וגם לא בעמקי הנהרות הקטנים יותר. לאזורים האלה הם בדרך כלל נדחקו על ידי האוכלוסייה ההודית ברהמינית, וכל מי שהיה בהודו מכיר את זה שההודים נדחפים ונדחפים ומתיישבים איפה שאין מקום וזה. אז תארו לעצמכם איך זה בקנה מידה לאומי, לאט לאט האוכלוסיות האלה נדחקות אל האזורים היותר מרוחקים, אל האזורים שבהם יש פחות תרבות ופחות השפעה של השלטון, וכתוצאה מזה גם פחות השפעה של התרבות ההינדואית, הברהמינית, נקרא לזה ההודית המתרבטת. הם מכונים בפי התושבים המקומיים, כל הקבוצות האלה מכונות בפי התושבים המקומיים, בפי ההודים, הן מכונות אדי-וסי, או התושבים המקוריים. אדי זה מקורי ווסי זה אדם או תושב. התושבים המקוריים או האבוריג'ינליים בעצם של הודו, אלו הם הקבוצות שאנחנו נעסוק בהן היום, או לפחות בחלק מהן. באופן כללי הקבוצות האלה משתלבות בתוך פסיפס אדיר שהוא הודו. זאת אומרת, הם אחוזים בודדים מתוך פסיפס אדיר שהוא הודו, ואני מראה לכם פה איזשהו פוסטר של אנשים של הודו, והכוונה היא כאן למיינסטרים הודים, זאת אומרת, בדרך כלל הינדואים או מוסלמים או סיקים, לא מדובר כאן על קבוצות שבטיות. לעומת זאת, אם נפרוס את המפה של הודו ונבדוק היכן מרוכזים השבטים, היכן מרוכזות הקבוצות השבטיות, אנחנו נגלה, וזה לפי הירוק, לפי הגוון הירוק, ככל שירוק יותר כהה עד שחור, אז האזור הוא יותר שבטי. כן, הצבע הכהה ביותר זה 85-97% מהאוכלוסייה של האזור השבטית, כך למשל באזור לדק, ששם הלדקים מכונים בעצם כקבוצה שבטית, למרות שהם טיבטים, הם שייכים לתרבות יותר גדולה שנמצאת ממערב ומצפון להם, אבל עבור ההודים הם מוגדרים כקבוצה כזו. באוריסה, שאנחנו עוסקים בה היום, שזה במזרח הודו, באזור שאני מצביע עליו עכשיו, אנחנו מדברים על סדר גודל של 20-25% מהאוכלוסייה, שהם קבוצות שבטיות. ואכן, העיסוק בנושא הזה של קבוצות שבטיות ושל קבוצות מוחלשות נקרא להם, כי המדינה ההודית בשלב מאוד מוקדם מכירה בזה שגם הקבוצות השבטיות, אבל יש עוד הרבה קבוצות נוספות, הן קבוצות מוחלשות בחברה ההודית. ולכן היא הקימה ב-1970 ועדה שלקח לה 20 שנה לשבת על המדוכה בראשות השופט העליון מנדל, והוועדה הזו שנקראה מנדל קומישן, שהייתה אחד המהלכים החשובים ביותר בהודו במחצית השנייה של המאה ה-20, עסקה בשלוש קבוצות בעצם. היא עסקה בקסטות הנמוכות, כלומר בטמאים, באלה שהורגים אותם, באלה שאסור להם לשתות מהבאר המשותף, וזה בעיקר היה העיסוק שלהם. זה נקרא scheduled castes, כלומר קסטות שהן על האג'נדה, שהן על הסקייג'ול שלנו. הקבוצה השנייה זה scheduled tribes, כלומר קבוצות שבטיות שהן מופלות לרעה, או שמצב ההתחלתי שלהם מלכתחילה הרבה יותר גרוע משל כולם, ו-OBG, מה שהם קוראים other backward groups, כלומר קבוצות מפגרות אחרות שראוי ורצוי לדחוף אותם. הוועדה הזו כאמור פעלה כ-20 שנה, והיא פעלה בהשראתו של לא אחר מאשר מהטמה גנדי, אמנם הוא כבר לא היה בין החיים, נרצח ב-1948, אבל הוא אישית עסק הרבה מאוד בכל הנושא של הדליטס, של הטמאים, והוא אפילו שינה את שמם להריג'אנס, ילדי האל, כך שהשבטים, הקבוצות השבטיות, הלכו פה מה שנקרא תפסו טרמפ יחד עם הקבוצות הקסטות הנמוכות, בשביל להיות תחת הטיפול של המנדל קומישן, שזה דבר מאוד רציני ומאוד כבד ומאוד מחייב היה בהודו. משנתו של גנדי הצטרפה למשנתו של אמבדקר, דוקטור בים ראו אמבדקר מחותמי החוקה ההודית, היה בעצמו טמא ואדם שהגיע למעמד מאוד גבוה, והוא היה מאלה שדחפו את מעמדם של הטמאים, וכאמור הטמאים יחד עם השבטיים ויחד עם קבוצות נחשלות אחרות הלכו למנדל קומישן.
והמנדל קומישן מפרסם ב-1990 את מסקנותיו, והמסקנות האלה גורמות למהומות בכל רחבי הודו. הסיבה היא שמנדל קומישן אומר, הוועדה אומרת, צריך לייצר אפליה מתקנת כלפי כל הקבוצות האלה. כלומר, מכסות בשירות הציבורי, מכסות באוניברסיטאות, נומרוס קלאוזוס, כל מה שאתם רוצים, אפליה מתקנת על כל מה שכרוך בה. וזה מעורר בהודו מהומות כבדות ורציניות מרמת הרחוב, שוטרים מכים מפגין, ועד רמת טיסת אייר אינדיה, אז אינדיאן איירליינס, שסרבה להמריא כי הצוות לא היה מוכן להיכנס למטוס, כי הבוגר הראשון של קורס דיילים שהיה טמא היה על המטוס. זאת אומרת, הנושא הזה הוא נושא קשה וכבד. מה, טמא יגיש מזון בטיסה לברהמין, שהוא נוסע נגיד על הטיסה? לא יעלה על הדעת דבר כזה בהודו. לא יעלה על הדעת. אוקיי? אז הסיפור הזה הוא סיפור שיש בו הרבה מאוד, מצד אחד, קורא לזה רגשות עזים, מצד שני זה אחד הדברים המרשימים ביותר שעשתה הודו בעשרות השנים האחרונות כדי להיטיב עם הקבוצות המוחלשות שלה, כולל השבטים. עכשיו, הודו היא גדולה, את זה כבר אמרתי לכם הרבה, יש בה 28 מדינות, אגב, 28 מדינות מחוז, בעבר היו 25, ו-28 ב-15 שנים האחרונות, 3 מדינות ענק נחצו לשתיים ונוצרו 28 מדינות. אנחנו מתמקדים היום במזרח הודו, בחוף המזרחי של מפרץ בנגל, במדינת מחוז שנקראת אוריסה. באוריסה למעשה 75% מהאוכלוסייה הם אינדו-ארים, הם הודים רגילים, דוברי שפת אוריה. זאת השפה המקומית, היא דומה מאוד לשפה הבנגלית, מערב בנגל נמצאת בצפון לה, למדינת אוריסה, ואלו הם מה שנקרא הודים, רובם הינדואים, אולי יש שם כמה מוסלמים, כמה נוצרים, אולי אפילו רבע יהודי, אבל בסך הכל הודים רגילים לכל דבר ועניין, יש דבר כזה. אבל כ-25% מהתושבים של אוריסה הם אוכלוסייה שבטית, כאשר ב-25% האלה יש 62 קבוצות שבטיות שונות ומובחנות זו מזו, בתוך כל ה-425 שיש ברחבי הודו. אז 62 רק במדינת אוריסה, שהגדולה בהם מונה למעלה ממיליון נפש, והקטנות ביותר זה כמה אלפים בודדים, זה יכול להיות כפר שניים. אוקיי? כך שיש לנו פה פסיפס מאוד מעניין של קבוצות שבטיות ששווה קצת להתמקד בו, וזה שבאמת עשינו. הלכנו קודם כל לבקר בחופים של אוריסה, לאורך המישורים נקרא לזה, ששם חיה האוכלוסייה הרגילה, ששם חיה האוכלוסייה ההודית, אם זה עירונית או כפרית, זה לא משנה כרגע, ושם יש את המקדשים עם הברהמינים בתוכם, כלומר, זה כמובן שונה מאזורים אחרים בהודו, הצבעים שונים, העיטורים שונים, האנשים נראים קצת שונה, אבל זה איכותה של הודו, היא גדולה, היא מגוונת, ואף פעם לא מספיק בביקור אחד או שניים. אוכלוסייה שהיא ברובה או חקלאית או חיה על דייג, אם זה על החוף אז הם חיים מדייג, אם זה יותר פנימה אז הם חיים מחקלאות, בדרך כלל מגידול אורז, בכפרים, כאן רואים את הדייגים חוזרים עם שלל היום הדי דל שלהם, עם עוד כמה ספינות עם מפרשים כחולים, ספינות דייג כאלה, סירות דייג כאלה באופק. בסך הכל אזור מאוד יפה, מאוד רגוע, מאוד שלב, כפרי, אם זה דייגים ואם זה חקלאים, אבל אוריסה היא גם חלק מהתרבות ההודית, נקרא לזה המרכזית, ואני רוצה עכשיו ככה לקחת את הקלייב, לטבוע בשם מדינת אוריסה, שהיא די שולית בסך הכל, את המקומות שלה שהם חלק מהתרבות ההודית הכללית, וחלק נקרא לזה התרבות ההודית הכלל הודית, הפן הודית. ראשית, אחד המחולות היפים ביותר, אחד מסוגי המחול היפים ביותר בהודו, ובהודו יש הרבה מאוד סוגי מחול, רק האל שיבה ידוע כרוקד 108 צורות מחול שונות, אבל אחת מצורות המחול היפות ביותר בהודו זה צורת מחול שנקראת אודישי, אודישי הכוונה אוריסי,
אודישה, אוריסה, זה אותו דבר. מדינת אוריסה, מדברים באוריה, והמחול שנקרא אודישי, זה הכל אותם מילים, זה הכל סביב אותה מילה. זה היה צורת מחול, זו הייתה צורת מחול ייחודית שהייתה נהוגה במקדשים עד המאה ה-19, ועסקו בה בעיקר קורטזניות. קורטזניות זה מילה יפה לזונות מקדש, הייתי אומר. זאת אומרת, נשים שלא היו נשואות, ואם היו להם ילדים, אז לילד קראו על שם האבא חבר'ה, וגרו חיו במקדש, והיו חלק בעצם מהשירותים שהמקדש העניק, הם היו רוקדות, הם היו מפתות, והיה בעצם בצורת מחול הזו איזשהו משהו שמצד אחד זה היה מחול הודי קלאסי, שדיבר על האלים, אוקיי? על סיפורים של האלים, סיפורי האל קרישנה במקרה הזה, מצד שני, היה בו גם את האלמנט של הפיתוי, וקרישנה ידוע כאל של אהבים. אז בואו נצפה בקטע קטן של אודישי, סתם שתראו איך זה ותחוו את המוד. תכף תראו איך שני הבחורים הולכים לאל קרישנה שמנגן על החלילים שלו. האל קרישנה מנגן על החליל עם ארבע דמות. טוב, האם זה מפתה או לא, זה כבר עניין של תרבות כנראה. אני אפסיק פה כדי שלא תצטרכו לראות את הכל, אבל אני אגיד לכם עוד מילה אחת על המחול הזה. המחול הזה נעלם, פשוט נעלם מהודו במאה ה-19, בגלל אופיו הפתייני ובגלל שמי שעסקו בו, האנשים שעסקו בו בסופו של יום עסקו בזנות, הבריטים לא כל כך אהבו את זה. אז הם ככה, הם לא הוציאו את זה מחוץ לחוק, אבל הם מאוד לא עודדו את זה ואמרו שזה לא יאה, וזה לאט לאט נעלם בסוף המאה ה-19. היום בהודו יש בתי ספר שמנסים לשחזר את זה מתוך הטקסטים, את המחול הזה. ומה שראיתם עכשיו זה בעצם ניסיונות שחזור של מחול, של צורת מחול שנעלמה מהעולם. עוד אוצר תרבותי מדהים שנמצא במדינת אוריסה זה מקדש סוריה, שנמצא בעיירה בשם קונרה, אנחנו כמובן נבקר שם בטיול שלנו. מה שמיוחד במקדש הזה זה בעצם שלושה דברים. אחד זה העובדה שהוא בכלל לסוריה, אל השמש הוודי. סוריה הוא אל מהשכבת האלים, רובד האלים הקדום ביותר בתרבות ההודית. שיבה, וישנו, האלים שאנחנו רואים אותם היום, ברמה, אלו אלים מהרובד החדש ביותר בתרבות ההודית, לכן הם גם הפופולריים ביותר. לסוריה אין אף מקדש אחר בהודו, בטח שלא, וזאת הנקודה השנייה, בסדר גודל כזה ובעוצמה כזו, תראו על איזה בנייה מדובר, המקדש הזה, הוא כרגע לצערי בתמונה הוא היה בשיפוץ, הוא מאמצע המאה ה-13, סביב 1250 לספירה הוא נבנה, כאשר, וזה גם מעניין, מרביתה של הודו, לפחות החלקים הצפון מערביים, כבר נמצאים תחת כיבוש אסלאמי באותה תקופה, של סולטנות דלי. אבל במזרח ממשיכות לפרוח ממלכות הינדואיות, שאחת מהן מקימה באוריסה, אז היא נקראה בשם אחר, הממלכה הזאת מקימה את המקדש לסוריה, לאל השמש, שזה נדיר מאוד, כי כמעט ואין כבר מקדשים לאלים ודים, לרובד העתיק ביותר בתרבות ההודית. אז אמרנו שני דברים מאוד מרשימים, אחד זה העובדה שזה בכלל לסוריה, השני זה הגודל שלו, ושימו לב שסוריה, אל השמש, נוהג בעצם על מרכבה, אתם יכולים לראות פה את הגלגלים, ובחזית יש חורבות של סוסים. יש למעשה 12 גלגלים מכל צד, מה שאומר סך הכל 24, כי זה 24 שעות של השמש, כאילו, הסיבוב של היממה, כאילו, ויש 12 סוסים, כי זה 12 חודשי השנה, אוקיי? והדבר השלישי שמרשים במקדש הזה, זה בעצם רמת האיתור שלו, רמת הקישוטים, אנחנו עוד לא הגענו בכלל לשבטים, כן? וחלק מזה
קישוטים, עיטורים יפים, וחלק מזה סתם יפים, וחלק מזה אפילו עיטורים אירוטיים, במיטב המסורת של מקדשי קג'וראו. אני לא מראה פה את הנועזים יותר, כי זה משודר בפייסבוק, אז יפסלו לנו את זה, אבל בהחלט יש פה גם ייצוג לאומנות אירוטית, ממש אומנות יוצאת דופן. תראו רק את הגלגלים של המרכבות, איזה יופי, ומדובר פה באמת על מבנה ענקי שמבקרים בו. עוד מקדש פעיל, חי, ומעניין לא פחות, למרות שהוא נראה הרבה פחות מרשים, זה המקדש של ג'גנאת' בעיירה פורי. למה הוא מעניין כל כך? הוא מעניין כל כך משום שא' הוא אחד מארבעת המקדשים שפזורים ברחבי כל הודו, בארבעת רוחות השמיים, במזרח, במערב, בצפון ובדרום, שנקראים ארבעת הווישנו דהמס. זאת אומרת, ארבעת המקומות שבהם מתגלה האל וישנו. תכף אני אתייחס לעניין הזה של המיקום הגיאוגרפי והעניין הזה של ארבעת המקדשים. אז ג'גנאת' פורי הוא אחד מאותם ארבעת וישנו דהמס, והוא מצוי בעיירה פורי באוריסה, בחוף המזרחי של הודו, והוא מסמל במסורת, לא בגיאוגרפיה, במסורת ההודית הוא מסמל את הקצה המזרחי של הודו. והמקדש הזה הוא מרכז ענקי של עולי רגל, שבאים מכל רחבי הודו, וזה מה שמרשים בו, כי רואים שם תמילים, ורואים שם לא סיקים, פנג'בים, הינדואים, ורואים שם מהראשטרים, ומכל רחבי הודו, שמגיעים למקדש ג'גנאת', לאל ג'גנאת' בפורי, כדי להגיש לו מנחה ולחלות את פני האל. והדבר השני שמאוד מעניין במקדש הזה, זה שפעם ראשונה אנחנו רואים פה, וזה אחת הפעמים היחידות שרואים בהודו, סינתזה בין המסורת ההודית הגדולה. מקדש הוא אחד מארבעת המקדשים החשובים בהודו לציון רוחות השמיים, כן? זה משהו שהוא כאילו פן הודי, כלל הודי, לבין המסורת השבטית הקטנה של האזור. והשילוב הזה, הסינתזה הזאת, באה לידי ביטוי בשני אופנים. האחד זה עצם העובדה שווישנו, האל הגדול, אולי האל הגדול ביותר בהודו, החשוב ביותר בהודו, מתגלה כאן בדמותו כג'גנאת'. הוא לא מתגלה כאן בתור וישנו, הוא מתגלה כאן כג'גנאת', וג'גנאת' הוא האל הפטרון של קבוצה שבטית שנקראת סאורה, שחיה כאן באוריסה ונקראת סאורה. זאת אומרת, המסורת ההודית הגדולה לקחה את האל המקומי, את ג'גנאת', שילבה אותו במסורת הגדולה, וזה לא בעיה, הם עושים את זה באמצעות סיפורים ופורנות, זה נקרא, כל מיני סיפורים שהם כותבים על המקום ועל איך זה בעצם וישנו, בעצם ג'גנאת' הוא וישנו, כן? והפכה את ג'גנאת', שהוא האל המקומי של קבוצת הסאורה השבטית הזאת שמונה, לא יודע, כמה עשרות אלפים, הפכה אותו לאל שמוכר בכל רחבי הודו, למרות שזה המקדש היחיד לו הגדול, אבל מכל רחבי הודו באים לחלות פניו כאן. והדבר השני המעניין, זה שכדי למסמר את הסינתזה הזאת, שהנה לקחנו את ג'גנאת' האל המקומי והפכנו אותו לפנים של וישנו, להתגלמות של וישנו, וככה באים מכל הודו לחלות פניו, כדי למסמר את הברית הזו, הם גם הפכו את הכהנים, חלק מהכהנים, רוב הכהנים של המקדש הזה הם ברהמינים, ממשפחות ברהמיניות, הודיות רגילות, כאילו שהם צאצאים של ברהמינים, ויודעים את המלאכה ויודעים את עבודתם, אבל חלק מהכהנים הם כהני סאורה שבטיים, שאינם ברהמינים, הם אפילו טמאים בין ההודים, כך שבכלל להכניס אותם למקדש זה וואו גדול, ובכל זאת הם חלק מהקומפלקס של המקדש, כך שאנחנו רואים פה ממש, אני לא יודע כמה אתם מכירים את התרבות ההודית, אבל היא מורכבת והיא עמוקה והיא מרובת רבדים. פה אנחנו רואים מה שנקרא בתהליך מחקר הודו, מה שנקרא נישואין בין מסורת גדולה למסורת קטנה. בין המסורת הגדולה, וישנו של כלל הודו וזה, לבין המסורת הקטנה, ג'גנאת' של שבט הסאורה. אוקיי? אנחנו כמובן מבקרים גם במקדש הזה. רק הייתי חייב לכם סיפור על ארבעת המקדשים לוישנו,
ברחבי הודו, אז אלה הארבעה, בדרינת בצפון, דוארקה במערב מימינו, אני התחלתי משמאל, בדרינת בצפון, דוארקה במערב, פורי במזרח, זה מה שראינו עכשיו, ג'גנת פורי, ורמשוורם בדרום בתמיל נדו. אלה ארבעת הווישנודהאמס של הודו. אנחנו עוזבים את המישורים ומתחילים לעלות במעלה הערים. הערים באופן לא מפתיע נקראים הגאטס המזרחיים, ערי הגאט. גאט זאת מילה סנסקריטית שפירושה מדרגות שיורדות למקור מים. מה שנקרא גבעות שיורדות לים גם עונות להגדרה הזאת. אז יש את המישורים ויש את הגבעות והערים, ואלה נקראים ערי הגאט. אנחנו לאט לאט מתחילים לעלות בערי הגאט, בהתחלה סממני השלטון עוד די ברורים, הכבישים רחבים, למרות שפה ושם המקומיים משתמשים בהם לייבוש האורז, כן? אבל לאט לאט סממני השלטון מתחילים להתחלף, אתה רואה לאט לאט ירידה בתשתיות, ככל שאתה מתרחק מהאזורים החקלאיים, מהאזורים הכפריים, אתה רואה לאט לאט ירידה בסמלים של השלטון, התשתיות מפורקות, הילדים צריכים ללכת דרך שדות אורז כדי להגיע לבית הספר, ובסוף כל מה שנשאר מהמדינה ההודית הגדולה זה איזושהי מית באיזשהו כפר שיושבת עם כמה ילדים ככה ומלמדת אותם לשנן איזה משהו כזה או אחר. לאט לאט הנופים משתנים, פחות שדות חקלאיים ויותר אזורים של יערות, ואנשים, אתה רואה, לאט לאט יוצאים מהיער שנושאים, נשים נושאות כל מיני זרדים עליהם, ולאט לאט אתה מבין שהגעת, אתה מתחיל להגיע לארץ של השבטים, לעולם הרביעי, זה שמעבר לקשת בענן, ששם אין מדינה ואין חברה ואין קסטו ואין רעש ואין רדיואי, יש רעש, בהודו תמיד יש רעש, כן? אבל אתה לאט לאט מתחיל להבין שהגעת לאזור אחר, לארץ השבטים. אנחנו מבחינים באוריסה בשתי קבוצות אתנו-לינגוויסטיות של שבטים. הייתי אומר, את כל השבטים אנחנו יכולים לחלק, אנחנו נדון פה היום ב6 שבטים, ב6 קבוצות שבטיות, למעשה ב4. נזכיר 6, נדון ב4. אבל נחלק אותם בשתי קבוצות עיקריות, אלו שהם דוברי שפות המונדה ואלו שהם דוברי שפות דרווידיות. זוהי חלוקה אתנו-לינגוויסטית, כלומר על פי השפה שבה מדברים, ולא על פי איך הם נראים, מלוכסנים, קהים יותר, קהים פחות, עיניים עגולות. אף אחד לא שואל את השאלות האלה, כי השאלות האלה הן כבר לא כל כך לגיטימיות, אוקיי? בטח שלא אחרי שהתחילו למדוד אורך אפים בשנות ה-40, או בשנות ה-30 של המאה הקודם, אוקיי? אבל אנחנו היום במחקר עוסקים בעיקר במה שנקרא אתנו-לינגוויסטיקה, זאת אומרת אנחנו מנסים להפריד את האנשים, את הקבוצות על פי השפות. אז יש את דוברי שפות המונדה, שפות המונדה ביסודם הן שפות דרום מזרח אסיאתיות, שפות אוסטרלו-אסיאניות, מה שנקרא, על פי ההגדרות של הלינגוויסט, פיטר שמיט. הן קרובות, הן קשורות לשפות של המון והחמר, החמר זה בקמבודיה והמון זה בבורמה, אוקיי? הן קשורות לשפות האלה, ובעוד יש סך הכל 17 קבוצות שדוברות שפות מונדה, אבל אין בהכרח קשר גזעי ביניהם. לעומת השפות הדרווידיות שהן שפות הודיות, דרום הודיות, יש סך הכל 18% מכלל אוכלוסיית הודו, שמדברת שפות דרווידיות, זה הרבה יותר ממה שיש בכלל שבטיים בהודו, אוקיי? כי רובם בדרום, ורובם הינדואיסטים בכלל, הם חלק מהמיינפולד, מהמרכז ההודי, נקרא לזה. התמילים, הקרלים, באנדרה פרדש, בכל המקומות האלה, הם דוברי שפות דרווידיות, אבל הם הודים רגילים. באוריסה יש כיסים שהם דוברי שפות דרווידיות של קבוצות ילידיות, קבוצות שבטיות, חלקן ממוצא דרווידי, אבל חלקן בכלל נראים פרוטו-אוסטרלואידי, כלומר, אף פחוס, שיער מקורזל, תווי גולגולת פרוטו-אוסטרלואידי, זאת אומרת, מה שאני מנסה להגיד, זה שיש שתי קבוצות אתנו-לינגוויסטיות מאובחנות, אבל אין זה אומר שהמוצאים של האנשים משתי הקבוצות האלה הם זהים.
או שהם בכלל קשורים לקבוצה. זאת אומרת, יכולים להיות דוברי שפות דרווידיות של ממוצא אוסטרלואידי, יכולים להיות דוברי שפות מונדה של ממוצא הודי, ולא ממוצא אוסטרלואידי, למרות שהשפות הן ממוצא אוסטרלו-אסיאני, אוקיי? אז זה נהיה מורכב, נכון, אבל אתן לכם דוגמאות, סתם ככה, דוברי שפות המונדה, בקרבם אנחנו מונים את קבוצת הסאורה וקבוצת הגדבה, שתיהן אגב קבוצות שדי משולבות, נקרא לזה כבר במיינסטרים ההודי, כי הן חיות גם בפחות בידוד, וקבוצה שחיה בבידוד מאוד גדול, שנקראת הבונדה, וזאת קבוצה שמאוד לא משולבת, ושלושת הקבוצות האלה מדברות בעצם את שפות המונדה, אבל קשה להגיד שהן מאותו מוצא, הקבוצות האלה, אוקיי? קשה להגיד את זה. לעומתם הקבוצות הדרווידיות, זה מי שמדבר אותם, זה שלוש קבוצות שאנחנו מכלילים אותם תחת הגדרת קבוצת הקונד. שבטי הקונד, יש שלוש קבוצות של שבטי קונד, דסיה קונד, קוטיה קונד, והמבודדים ביותר הדונגריה קונד. גם כאן אנחנו רואים שבקרב הקבוצות הנמוכות יותר, היותר משולבות במיינסטרים, יש שוני בין תווי הפנים בינם לבין האלה שחיים גבוה יותר, כמו בין הבונדה והסאורה והגדבה, ובכלל הייתי את החלוקה הלינגוויסטית הזאת, מה שנקרא, לוקח לידיעה, אבל היא לא בהכרח מעשירה אותנו בידע לגבי הקבוצות האלה. אפשר להמשיך? כן. בואו נתרכז רגע בקבוצת הקונד, אותה קבוצה שמונה שלוש קבוצות שונות, שהזכרתי קודם, דוברי שפות דרווידיות, הם כוללים את הדסיה קונד, את הקוטיה קונד ואת הדונגריה קונד. אמרתי לכם, ההרצאה הזאת זה שבירת שיניים עם השמות, אבל אין מה לעשות, אלה השמות שלהם. ואנחנו קצת נספר עליהם. קודם כל, הקונד הם הקבוצה השבטית הגדולה ביותר באוריסה, והם מונים כמעט 1,000,000 איש, שהם סך הכל כ-18% מהאוכלוסייה השבטית באוריסה, לא מכלל אוכלוסיית אוריסה, אוקיי? הדסיה, שהם אנשי השפלה, אלה שחיים הכי נמוך, אלה שיש להם הכי הרבה משולבים במיינסטרים ההודי, כן? אבל לא מאוד, אתם תכף תראו את זה, כן? מהווים 98% מבני הקונד, כלומר מרבית בני הקונד, יותר מ-900,000, אלו בעצם הדסיה. סליחה. כך ששתי הקבוצות האחרונות, הקוטיה ויותר מכך אפילו הדונגריה, הן קבוצות קטנות יותר שמונות פחות מ10,000 נפש. הדונגריה לדעתי מונים היום משהו כמו 8,000 נפש. הקוטיה זה כמה עשרות אלפים בודדים, אבל זה כלום לעומת הדסיה שהם קצת ענק כאילו של 900,000 בערך. יש להם בין שלושתם מדרש שמות מעניין על פי הגובה. עצם המילה קונד פירושה אנשי הרים, אנשים שחיים בערים, וזה כינוי שנתנו אנשי השפלה, ההודים, האוריאנים, לקבוצות השבטיות. אבל בתוך הקבוצה השבטית הם נתנו אחד לשני כינויים אחרים. הם כינו את הדסיה, אלה שחיים בשפלה, הם כינו אותם אנשי השפלה, הקונד של השפלה, דסי זה שפלה, דסיה זה אנשי הקונד של השפלה. קוטיה, זה בא מהמילה קוטיה שפירושה תעתוע באוריאנית, ואתם עוד מעט תראו למה קוראים להם הקוטיה קונד, ודונגריה זה על שם אדמות הבר, הדונגר, החלקות שנמצאות בערים שהם מאבדים אותם, אנשי הדונגריה שחיים מבודדים מאוד בערים. כך שביניהם יש את המדרג הזה ואת העניין של הגובה, באיזה גובה אתה חי. עכשיו, כל שלושת קבוצות הקונד קרובים אתנית מאוד לקבוצות פרוטו-אוסטרלואידיות, אך לשונם, שנקראת קו, סליחה, בטעות לחצתי על המיוט, הנה, אני רק אסדר את זה עכשיו כי אני צריך לראות מה שאני קורא. לשונם שנקראת קווי, או קוו, היא בקבוצת השפות הדרווידיות, וזה בדיוק כמו שאמרתי מקודם. בואו נבדוק קצת את הקבוצה הזאת, את הקונד, על שלושת המרכיבים שלה, בואו נבחן קצת איך הם חיים. הדסיה קונד חיים בכפרים, אלה אנשי השפלה, הם חיים בלב אזור שהוא עדיין חקלאי,
והם חיים בכפרים שבנויים מרחוב אחד ארוך ורחב, שמשני צידיו בנויים הבתים. פה מדובר בכפר משוחזר, אז אפשר לראות ששמו פה אדמה כבושה באמצע, זה לא רק בוץ וכל מיני זה, ויש תעלת ניקוז, ושמו אפילו על הבאר משאבה, לא צורך יותר עם דלי וזה, אז יש על הבאר המרכזית גם משאבה, יש אפילו חשמל, אתם רואים את חוטי החשמל כאן הולכים לאורך הכפר, ויש אפילו תקשורת, כלומר יש גם בחלק מהבתים אינטרנט, אפשר לראות פה כבלים של תקשורת. מה עוד אפשר לראות פה? בקצה הימני התחתון של המפה, אגב אתם יכולים גם לראות פה את הגגות המאוד נמוכים של הבתים, גגות שיורדים מאוד נמוך, כך שבשביל להיכנס אתה צריך להתכופף, לפעמים אפילו לזחול בשביל להיכנס לבתים. עוד בתמונה הזאת אנחנו רואים בקצה הימני התחתון שלה, אני עכשיו אקיף את זה בעיגול ירוק, אתם רואים שם גל של אבנים, ואם נתמקד בגל אבנים בזה, אז אנחנו נראה שזו בעצם האלה של הכפר, האלה הפטרונית של הכפר, ששמה דהרני פנו. דהרני פנו זאת האבן הזו שאני מצביע עליה עכשיו. זה בעלה, שאני אפילו לא זוכר את שמו, זה כאילו הנקבה והזכר, זה בעלה שהוא גול עץ, אוקיי? אז זה הזכר. מדובר פה על פטישיזם מאוד קדום, זאת אומרת, אפילו לא אלים מסוגננים או מעוצבים או משהו, כלום, זה אבן ובול עץ. מה שמעניין בדהרני פנו, ואצל הדס יקון, עם כל זה שהם הכי מתורבתים והכל, האלה שלהם הייתה תובעת קורבנות דם, ואני בכוונה לא כתבתי פה, אבל היא הייתה גם תובעת קורבנות אדם, אוקיי? עד סוף המאה ה-19, הדס יקון הקריבו קורבנות אדם, עדיין פה ושם הם מקריבים קורבנות חיים, קורבנות דם, בעלי חיים, עזים, חבירים, משהו כזה, אבל עד סוף המאה ה-19 הם הקריבו קורבנות אדם, כמחווה לאלה, לדהרני פנו, ואני עוד מעט אסביר על זה טיפה יותר. לגבי החיים החומריים שלהם מאוד מאוד פשוטים, כלי עבודה מאוד בסיסיים, כל מיני סכינים, שפכטלים, המקסימום שהם מגיעים אליו זה גרזנים שגם אותם הם משייפים על אבנים, כלי עבודה מאוד פשוטים, כאמור תרבות חומרית מאוד פשוטה, לאורך הגגות של הכפרים, אפשר גם לראות כמובן שבבתים אין מים זורמים, אז כולם הולכים לבאר של הכפר, למשאבה, אבל יש כבר משאבה, כי זה כבר משוחזר, לאורך הגגות של הבתים וגם על הרצפה אפשר לראות כל מיני פירות יער מתייבשים. זה לא, יש שם גם אורז, זה נכון, יש קצת אורז, אבל כל היתר זה לא דברים שאנחנו מכירים, זה כל מיני פירות שהן מביאות מהג'ונגל, ומייבשים אותם, כאשר על הגג, פה אני יכול להגיד לכם שזה פרי של עץ שנקרא מהווה. מהווה נקרא גם באנגלית בננה טרי, זה עץ שהוא אנדמי לתת היבשת ההודית, הוא אופייני רק לתת היבשת ההודית, ופירותיו משמשים להפקת אלכוהול מקומי, שהם מקומיים מאוד מחבבים, והם קוראים לו מהווה על שם הפרי. אז זה פרי המהווה. עוד אפשר על הבתים, על הגגות, לראות גם את כלי החרס מתייבשים, ופה מדובר בכלי חרס שמשמשים לשתיית המהווה. זאת אומרת, עם זה הם שותים את האלכוהול המקומי, אחרי שהחמר מתייבש, הם משתמשים בזה לשתיית המהווה. סביב הכפרים של הדס יקון, יש אזורים חקלאיים של טרסות אורז, הם עוסקים למעשה בשני גידולי cash crops עיקריים, מה שנקרא, שאתה מגדל מעבר למה שאתה צריך והולך למכור את זה בשוק. אורז, והשני זה טבק. טבק, אורז גדל בהצפה, טבק לא גדל בהצפה, אבל וזקוק להרבה פחות מים כמובן מאשר אורז, וזה יבול מזומן מאוד טוב, משום שאפשר להוציא אותו לשיווק בשווקים ולתעשייה, ולמכור אותו לתעשייה, והמחיר שלו הוא טוב אני חושב, ואפשר גם להשתמש בו לצרכים המקומיים. בוא נתחיל לגלגל סיגר.
תראו איך הוא מכין. סיגר מטבק. זה הלב של טבק. אוי הבן. סליחה. בתוכו הוא שם גוש של טבק. עובר אותו בידיים. זה מתחיל לגלגל. חותן את הקצה, והנה התוצאה. המקומי מעשן את הסיגר המקומי. אני יכול להגיד לכם שניסיתי את זה וזה לא... כמעט מתתי מזה, מרוב שעולים. כן, התחלנו לדבר מקודם על העניין הזה של דהרני פנו. פה אתם רואים אותה בכפר אחר של הדס יקון. שוב, רואים פה את האבן ורואים פה את הבול עץ מאחוריה. בכפר הזה, שביקרתי, באחד הפעמים שביקרתי שם באזור, יצא לנו גם לפגוש את המריה. המריה, סליחה, את הלמבה, הלמבה. הלמבה זה תואר שבעצם לא כהן, אבל זה שאחראי על טקסי הקרבת הקורבנות. עכשיו הוא עצמו לא הקריב קורבנות אדם כמובן, כי זה כבר מהמאה ה-19 הבריטים אסרו על זה, אוקיי? אבל הוא עוד יודע לספר שהסבא רבא שלו בגיל צעיר עדיין זכה להקריב כמה פעמים קורבנות אדם, ואיך הוא אומר? בלילות של ירח מלא אנחנו עדיין יכולים לשמוע את הצרחות של הקורבנות. ואז הוא לקח אותנו, זה ממש מעמיד את השערות על הידיים. כאילו, יש לו זיכרון קולקטיבי של משהו שהוא לא עשה אותו אף פעם, אבל הוא כאילו מרגיש שהזאבים קוראים לו בלילות של ירח מלא, כן? כי אז היו עושים את הטקסים האלה בלילות ירח מלא, אוקיי? ואז הוא לקח אותנו פנימה לתוך הבית שלו, שם לצערי הוא לא נתן לי לצלם, אבל הוא הראה לנו את המריה, סליחה, את הדומה. הטקסים האלה נקראו טקסי מריה, הטקסים של הקרבת קורבנות אדם. והדומה, כן, זה נקרא כמו הפרלמנט הרוסי, אבל זה לא קשור. הדומה זה חדרון קטן בתוך הבית שלו, ששם הוא מחזיק את אביזרי הקדושה, נקרא לזה, את אביזרי הפולחן. הייתה שם מאכלת כזאת, סכין כזה, הייתה שם קערה על האיסוף של אדם, היו שם שרשראות שהיו קושרים איתם את הקורבנות. עכשיו זה עסק מפחיד, קצת מפחיד. נכון שהם כבר לא עושים את זה, אבל קצת מפחיד. איך הוא אומר? בלילות של ירח מלא אני עדיין שומע את הצעקות של הקורבנות. זה אצל הדסיה שהם עוד איכשהו הכי נורמלי, לא פסיכיים כאלה. אצל הקוטיה לעומת זאת, מה שמאפיין אותם יותר מכל, ולכן גם נקראים קוטיה קון, זה הקעקועים, הטאטוז, הקעקועים שעושים על בנות שמקועקעות לקראת הגעתן לבגרות. פה זה בת צעירה יחסית שהקעקועים עליה טריים כמובן, אבל אפשר לראות את זה גם על נשים מבוגרות יותר, וגם פה אתם יכולים לראות דורות שונים כאילו עם הקעקועים האלה על הפנים. גם הדונגריה מקעקעים, הדונגריה קון, הקבוצה השלישית, אבל זה בדרך כלל קעקוע קטן רק על מרכז הלחי של אנשים בצורה של קלשון, משולש כזה 1, 2, 3 כזה. אז הקוטיה כאמור מקועקעות, פה זה הקוטיה לא מקועקעת, סתם כי זו תמונה יפה. ופה קוטיה שחוזרת מרחצה בנהר, שוב סתם תמונה יפה. ובעצם נעבור לדונגריה, כי הם הקבוצה הכי מעניינת, הם החבורה הכי מעניינת בקרב הקון, בקרב קבוצת הקון. אלו הם אנשי הערים פר אקסלנס. הם חיים בכפרים בערים, כפרים מאוד מבודדים, שאגב בדרך כלל אסור לבקר בהם בכלל. מותר לפגוש אותם בכפרים יותר למטה כשהם באים בימי שוק. זה כן, אבל בכפרים שלהם כבר לא מרשים לבקר, כי הם לא רוצים תיירים, הם לא רוצים ממשלה,
הם לא רוצים פשוט, אז מכבדים אותם, אוקיי? הם גם נראים ביזאריים, נראים מוזרים, הם אנשים תמיד עם השלוש הגילים האלה באף, בנחיריים, ותמיד עם כזה טוניקה לבנה או בצבע אחר, ומכנסיים שבעצם עשויים גם מחתיכת בד אחת, זה דוטי נקרא בהודו, שהן קושרות כזה, שני חלקים. הגברים נראים עוד יותר מוזר, הם בדרך כלל מאוד גבוהים, תמיד הולכים עם איזשהו מקל או איזשהו גרזן ארוך ביד, ותמיד יש להם את הכלי לשתיית המהווה איתם. הם מגיעים לשוק בשביל לשתות מהווה שם, בשביל לשבת ולשתות, שם יש מהווה, אוקיי? אז אלה הדונגריה. עוד מעט נבין למה קוראים להם דונגריה, כבר אתם רואים פה בכותרת, הם נקראים כך על שם אדמות הדונגר. אדמות הדונגר, עוד מעט אני אסביר לכם עוד מעט נגיע לסיפור של הכלכלה של השבטים, אז באמת נוכל לדבר יותר על אדמות הדונגר. קצת תמונות מהשוק של הדונגריה, של הדונגריה קונט. הם באמת נראים אחרת, אנשים הולכות עם הרבה מאוד קישוטי נחושת, אם זה הגילים באף, אם זה סיכות כאלה בשיער שהן שמות, תכף תראו גם את הגילים באוזניים, וכמובן הקעקוע הזה במצח שדיברתי עליו. הנה שוב רואים פה, תסתכלו על הגילים שיש לה על האוזניים משני הצדדים, גם כמות מאוד גדולה, זה לא זהב, זה בדרך כלל נחושת, אין להם כסף לזהב, אבל בסוף זה שוקל. גם זאתי עם הגילים, סוחבת ככה את התינוק עליה, בתוך החתיכת בד הזאתי, זה הכל מהשוק שלהם. ופה הנשים המבוגרות יותר של הדונגריה קונט, בוחנות תכשיטים חדשים מנחושת, טבעות, נזמים, כל מיני תכשיטים שהן יכולות לקנות, וכמובן זה לפני שהזכרנו עוד את הצעדות שיש להם על הרגליים. תראו את המשקל, ביחד זה נחושת יצוקה, ביחד זה שוקל למעלה מ-800 גרם לדעתי, שניהם, משהו כמו 400 גרם כל אחד, אני לא יודע אם צריך יצוק או חלול בעצם, הרמתי את זה אבל זה שוקל, זה שוקל. זה אזיק לא נעים על הרגל, זה הקישוט של נשות הדונגריה. קצת לגבי הכלכלה של השבטים בכלל, לא רק קבוצת הקונדה, אלא גם הקבוצות האחרות. בגדול בקרב הקבוצות, בגדול בקרב הקבוצות האלה אנחנו מונים 4 מרכיבים עיקריים של כלכלה, ככה הם מחלקלים את עצמם. עכשיו אין אחד שמאפיין קבוצה אחת, אבל יש מרכיבים שהם יותר מאפיינים קבוצות שחיות יותר גבוה, או יותר מבודד, או קבוצות שיותר חיות יותר נמוך, או משהו כזה. המרכיב הראשון שזה כלכלת היער, ציד, לקט ודייק, מסורתיים, כן? לא מודרניים, לא מתועשים. זה למעשה משותף לכל הקבוצות. לא משנה מה הגובה שהם חיות בו, גם אלה שחיים נמוך וכבר רואים טלוויזיה בבית שלהם ורואים האח הגדול וזה, הם יודעים מה לקטוף בג'ונגל, איזה שורשים, איזה פירות, איך מכינים מזה, איך מכינים מזה, מה מכינים מזה, מה עושים מזה, אוקיי? זאת אומרת, כלכלת היער משותפת לכולם, מה שמשתנה זה כמובן חלקה במרכיב, בעוגה הכלכלית של הקבוצה. אצל קבוצות גבוהות יותר, כלכלת היער היא חלק משמעותי יותר ברכיב, בהכנסה הכלכלית, הייתי אומר, בכלכלה שלהם, אוקיי? המרכיב השני זה כלכלת דונגר, שהזכרתי את זה מקודם, על שם כלכלת הדונגר מכונים הדונגריה קונט, המוזרים האלה שראינו קודם. הדונגריה עוסקים בחקלאות דונגר, שפירושה, או שמה בעברית זה חקלאות קרות ושרוף, ושמה באנגלית shifting cultivation. שני השמות האלה למעשה ייתנו לנו את המהות של החקלאות הזו. זה קורה כך, בסביבות נובמבר מגיעים לחלקת יער עם עצים, וקורטים את העצים. נובמבר כי זה תחילת העונה היבשה, אחרי זה כבר לא יודעים גשמים.
הם יכרתו כמעט את כל העצים בחלקה, שהם רוצים אחרי זה לאבד אותה, אבל הם ישאירו עצי פרי מניבים כמו עץ מהווה או עץ מנגו, משהו כזה, עצי פרי מניבים לא יכרתו. ואז הם הולכים, זה בנובמבר, חוזרים במרץ, העצים התייבשו, שורפים אותם, ועם האפר שלהם מטייבים את החלקה. ואז באפריל באים וזורעים, הגבר הולך לישון עם מקל כזה, עם שפיץ מברזל, עושה חור ברצפה, האישה הולכת אחריו, זורקת 2 זרעים בחור, זו כלכלה, זה חקלאות דונגה, אוקיי? ואז המחזור החקלאי, לא משנה, זרעו קסבה, זרעו תפוחי אדמה, זרעו בצל, זרעו חרדל, לא יודע מה, עדשים, מה שבא כאילו, והמחזור החקלאי מסתיים, ואז בנובמבר מתחילים מחדש, או במרץ, אם זה כבר חלקה זה. כל חלקה מעובדת 2, ואז נוטשים אותה ועוברים לחלקה הבאה. הבעלות על החלקות היא על פי מי שפעיל בהן. אם מישהו התחיל לקרות חלקה, היא שלו. כל עוד הוא עובד בה, כל עוד הוא זורע בה, היא שלו. נטש אותה, הפסיק לזרוע, הגיע אפריל לא זרע, מישהו אחר יכול לקחת את זה. אוקיי? זאת כלכלה שהיא לא מאוד יעילה, היא כלכלה די דלה, אבל היא מרכיב די משמעותי, בעיקר בקרב הקבוצות הגבוהות. הדונגריה קונט והבונדה, שעוד לא דיברנו עליהם בכלל, אבל נזכיר אותם כמובן לפינאלה כי הם הצימוק. מרכיב שלישי בכלכלה זה עניין המטעים. כלכלת מטעים, גינות ירק ומשק חי, שבדרך כלל מרוכז בסביבת הכפרים. יש את זה לכולם, אבל פחות לקבוצות הגבוהות, יותר לקבוצות הנמוכות. כלכלת מטעים יכולה גם לכלול cash crops, כמו קשיו במקרה הזה, זאת אומרת זה משהו שאפשר אחרי למכור אותו בכסף, אפילו בכסף טוב. חזירים, עיזים, תרנגולות בשלים, אפילו פרות ובופלוס. אגב, השבטים לפעמים מקריבים פרות, תזכרו שבהודו הפרה קדושה, והם גם אוכלים בקר. אין מה לעשות, הם ככה, הם כאלה, אוקיי? גם המוסלמים אוכלים בקר, מותר להם, כאילו. עכשיו נהיה להם יותר ויותר קשה, בגלל מודי. וכמובן הרכיב הרביעי, שזה בעצם כלכלת טרסות, שכוללת גידול אורז, חיטה, טבק וכל מיני גידולי כסף כאלה ואחרים, זה מאפיין יותר את הקבוצות הנמוכות, הדסיה, הקוטיה, הסאורה והגדבה. אלו הקבוצות היותר נמוכות, והם עוסקים יותר בחקלאות. אוקיי? אלה 4 הרכיבים. קצת נתרשם מזה. למשל מהג'ונגל, משורשים, הם אנשים מפיקות חבלים, שהם חזקים מאוד, כמו חבלי סזל, עשויים מסיבים שהם קוטפים בג'ונגלים, וקולעים אותם לחבלים, ומוכרים אותם אחרי זה בשווקים. דוגמה לכלכלת דונגה, מי שיושבת בחלקה שבורעה ונוקטה ונשתלה ונזרעה, וזה קסבה, זה יבול של קסבה, היא אוספת בסל של הקסבה, וזו אדמת דונגר קלאסית, כאילו, עם השיפוע הזה, מסביב, עוד אזור שלא מבורע, זה כלכלת דונגר קלאסית. דוגמה לחקלאות, אז החקלאות היא מאוד פשוטה בכפרים שלהם, היא מאוד לא טכנולוגית, עדיין משתמשים בשברים ובבפלוז כדי לחרוש את השדות, אבל יש להם טרסות אורז מריבות. עכשיו, הסיפור של הטרסות אורז הוא לא סיפור פשוט. בעיקר, הטרסות אורז זה חלקות ששייכות כבר רשומות כאילו לשבטיים, על שם שבטיים, בדרך כלל בקרב קבוצות של הדסיה והקוטיה. אבל יש פה 2 בעיות. אחת, זה שהם קצת עצלנים, החבר'ה האלה. הם לא אוהבים לעבוד מאוד מאוד קשה. וכשיש לך אורז, שאתה מתחח, שאתה זורע, שאתה זה עבודה קשה. נכון שהיא מרוכזת, אבל היא עבודה קשה. אתה עם הגב מקופף, זה קשה, עם הרגליים במים, זה קשה. זה עבודה קשה, והשמש קופחת כאילו. זה עבודה מאוד קשה, אוקיי? אז הם לא כך רוצים לעבוד. והדבר השני,
זה אז הם מביאים את הדום. דום זה קבוצות שהן לא שבטיות, אבל הם טמאים. זה האלה שעוסקים בשריפת הגופות, כי שריפת גופה, לגעת בגופה מתה, באדם מת, זה עיסוק מטמא. אז מי שעוסק בשריפת הגופות בהודו, זה קסטה מאוד מסוימת של טמאים שנקראת דומס. והדומס האלה הם ערמומיים, אוקיי? הם תחמנים לא קטנים. הם מתיישבים בקרב הכפרים של הדסיה והקוטיה, כל פעם משפחה אחת, משפחה אחת, משפחה אחת כזה, ומתחילים לשאת ולתת איתם, ועושים איתם מחראי כזה, והם אומרים להם, אנחנו נקצור לכם את השדות, תמורת אחוז כזה וכזה מהיבול, ואז לוקחים הרבה יותר מהיבול, והאלה נשארים עם פחות, כי השבטיים הם קצת תמימים, והדומס הם ערמומיים. ככה זה בהודו. הכי עני גונב מהזה שעוד יותר עני ממנו, אוקיי? זה שנמצא בתחתית הסולם החברתי, יש עדיין מישהו מתחתיו, הוא יכול לגנוב ממנו. הבופלו, חיים טובים יש לבופלו, זה עד שהם צריכים לעבוד בשדה, אבל כל עוד משתמשים בהם לבשר ולחלב, הם מאוד נהנים מחייהם. עכשיו היום החגיגה הגדולה זה יום השוק. יום השוק המקומי, כולם מגיעים, גם ההודים מגיעים, גם השבטיים מגיעים, כולם מגיעים, אתם יודעים, 50 איש על ג'יפ כזה, על ג'יפ וויליס כזה ישן, ויום השוק מתחיל, וכולנו באים לבקר בשוק, כי אנחנו רוצים לראות קודם כל מי מגיע. אז מגיע מוכר הקדרות והדליים, שהולך לפרוס אותם, שימו לב לחנות הניידת שלו, איזה קישוט ואיזה יופי. ומגיעים מוכרי העלים, שהם לקטו בג'ונגלים וחיברו אותם בעזרת קיסמים, כדי להפוך אותם, אתם יודעים למה? לצלחות חד פעמיות. אלה צלחות חד פעמיות בעוד, כאלה גדולות, שם על זה אורז, רטבים ואוכל. וכל מיני מוכרי שורשים וסיבים וכל מיני ענפים שהם מביאים, אני לא יודע בדיוק למה זה משמש, אבל זה נורא יפה לצלם אותם בבוקר שהם מגיעים לשוק. ועוד פעם מוכרות העלים, שימו לב, העלים האלה זה בעצם כל עלה כזה ענק מחובר מכמה עלים שמחוברים ביניהם בקסמים כאלה, לא קסמים אמיתיים, חתיכות עץ כאלה קטנות שהן מכינות, ומזה עושים צלחות. ואיך אפשר לשכוח את הקומרס, את הקדרים, זה אומנם מקצוע שהולך ונעלם בהודו, זה קסטה שהולכת ונעלמת בהודו של הקדרים, כי הפלסטיק מחליף אותם, אבל עדיין השווקים האלה הם מגיעים. ואנשים השבטיות שמגיעות עם כל מיני יבולים שהן מביאות איתם מהכפרים שלהם, מהג'ונגל, כל מיני פירות מיוחדים שהן קוטפות, חוצות את הנהר בדרך לשוק. ובואו נתחיל לבקר קצת בדוכני השוק, זאת מוכרת למשל תרנגול הזה, בדרך כלל אתם מוצאים פה דוכנים שבאדם שמוכר דבר אחד או משהו כזה, כן? אלה למשל מוכרות האלכוהול, המהווה, האלכוהול המקומי עם הטבלון של העלים של עץ המהווה בפנים, של הבאדל טרי הזה בפנים, זה קצת תוסס, זה עבר פרמנטציה, וכל אחד בא עם הכלי הזה שלו, כמו שהגברת הזאת מחזיקה ביד שלה, כלי כזה, לא המתכת אלא השני, כל אחד מביא לה את הכלי שלו, ועם המתכת לוקחת מתוך זה ושופכת לו פנימה, והם הולכים הצידה לשתות. ואיך אפשר בלי מוכר הצ'אי, זה בכל זאת הודו, כן? מוכר צ'אי זה מה שנקרא חובה בכל מקום. ומוכר את הצ'יליז, זה בכל זאת הודו, יש אוכל חריש, מוכר את הפלפלים האדומים. יש שם תמונות שהן פשוט מדהימות, מוכרות העגבניות. אבל השוק מגיע לסיומו, ובסיום יום השוק כל מה שנותר זה לכלבים לאכול את האוכל, ואנחנו מדלגים לנו הלאה לשוק הבא באונקדילי, ששם אנחנו הולכים לפגוש את הקבוצה הכי מעניינת, את הבונדה. הבונדה חיים בבידוד מאוד גבוה, משהו כמו 3-4 כפרים נותרו של הבונדה,
הכפרים האלה אסורים בכניסה לא רק לתיירים, אלא גם לשלטונות הודיים. שוטר לא יכול להיכנס לשם, יש להם שיטור משל עצמם, יש להם בית משפט משל עצמם, יש להם הכל משל עצמם. אנחנו פוגשים אותם ביום השוק, בעיירה שנקראת אונקדילי, שלשם הם מגיעים, הן מגיעות בעיקר, אנשים, נשות הבונדה, שמגיעות עם התכשיטים המיוחדים שלהם, עשויים מכל מיני בלוטי יער כאלה שהן שוזרות להם, וכל מיני הצעדות מאלומיניום, זה לא כסף, זה אלומיניום שהן שמות על הצבא, בגילאים שונים כמובן, מבוגרות יותר, צעירות יותר, רואים אותן מגיעות ככה לשוק, כמובן גם עושות פוזות בשביל התיירים, כן? ומנסות גם מדי פעם למכור תכשיטים, אבל הן מאוד יפות, הן מאוד חינניות ומאוד מרשימות בהופעה שלהן. עם תינוק, בלי תינוק, כמובן שתינוק מוסיף ליכולת שלה למכור. והנה, מבוגרת יותר, תראו איזה קישוטים הם שמים עליהם, כל מיני חוטי תיל שהן שמות באוזן, כן? ובלוטי יער כאלה על הראש, וכל מיני ממש קישוטים שלא נגמרים. תראו איזה ילדונת קטנה פה, כן? היא לא יודע, 14, 15, היא נשואה, זאת אומרת, אלה סממנים של נשואה כבר, אוקיי? אישה נשואה הולכת ככה, אצל הבונדה. הבונדה הם קבוצה, תראו, תווי הפנים שלהם שונים, השפה שלהם שונה, ההתנהגות שלהם מאוד, צריך להיות זהירים איתם, כמו עם הדונגריה, גם עם הבונדה צריך להיות זהירים, גם עם אנשים, זאת אומרת, צריך להיות מאוד זהירים, כי הם לא יותר מדי אוהבות אינטראקציה, האינטראקציה העיקרית שהן מוכנות זה תצלם אותי ותן לי כסף, כאילו, אל תשאל אותי שאלות, אל תבלבל לי את המוח, אל תהיה חבר שלי ואל תצטלם איתי, אתה רוצה לצלם אותי, תן לי כסף. בעבר גם את זה הם לא הסכימו, כי הם חשבו שמי שמצטלמת, אז הנשמה שלה תלך, לא יודע, כל מיני שטויות, נראה לי שהכסף דיבר גם פה. בואו נראה איך הכי מאוד עניין כמה כסף יש, לא הרבה, יש פה סתם של 100, כמה שטרות של 50 של 10, זאת אומרת אין לה פה אפילו 200 דולר בחיים, קנה עכשיו 10, קיבלה את המתק שהיא רצתה. כן, עכשיו החבר'ה האלה, הבונדה, בכלל, האנשים שלהם לפעמים מגיעות לגובה של 1.80 מטר, הם כונו על ידי אחד החוקרים המעניינים של השבטים בהודו, שנקרא וריה אלווין, הוא היה כומר צרפתי שהגיע להודו בתחילת המאה ה-20, באמצע המאה ה-20, והוא חי שם עד 1964, הוא חקר גם בצפון מזרח הודו הקיצוני, באזור של ארונצ'ל פרדש, קבוצות שבטיות, וגם באוריסה. הוא כינה את הבונדה, הוא אמר, אלו הם הפרא האציל, זה הפרא האציל הקלאסי. הגובה שלהם, ההופעה שלהם, זה, הוא קרא לזה, הפרא האציל. בואו נראה איזה דוגמה לפרא האציל הזה. תראו על השירים ברגליים, אלו הולכות ברגל בערים, כמו הילד. עכשיו אנחנו יודעים גם כמה פרא, כמה כאלה. אציל אולי, אבל פרא, זה גם טוב. אוקיי, אז אחרי הביקור בשוק של הבונדה, אנחנו בעצם גם בטיול הבא זה יקרה, וגם בטיול אז זה קרה, וגם אנחנו עכשיו עוזבים בעצם את הגבעות ואת הערים, את האזורים של השבטים, ולאט לאט מתחילים לחזור להודו, לחזור למטה לכיוון החוף, לכיוון הנוף של שדות האורז, לכיוון הנופים הכפריים של אוריסה,
וכמובן אפשר לשכוח את הברהמינים במקדשים שיושבים ומחכים לתרומות. כמובן בנסיעה הזאת למטה, הייתי אומר שהשבטים שמבקרים בהם זה משהו כמו שבוע ביקור בשבטים, 5 לילות, 6 לילות, משהו כזה, השבטים נשארים, הייתי אומר, איזשהו זיכרון רחוק אחרי שעוזבים אותם וחוזרים להודו, ושוב צריך להתמודד עם הודו, עם כל העניינים שלה, אז השבטים האלה נשארים איזשהו זיכרון רחוק, ובעצם אני רוצה לסיים פה עם פסקה שנאמרה על ידי ג'וואהרלאל נהרו, ראש ממשלת הודו הראשון, בנאום שהוא נשא בפני הפרלמנט ההודי, בפני הלוק סבחה. הוא אמר כך: אתם יכולים לדבר יום אחר יום אודות תוכניות פיתוח לאור השקפת עולם כזו או אחרת, אבל אם לא תטפלו בלב הבעיה עצמה, הרי שכל הדיון האקדמי שלכם הוא בגדר כישלון מוחלט. מכיוון שהבעיה האמיתית היא להבין את בני השבטים, את תרבותם ואת אורחות חייהם. אם נצליח להבין אותם ואת תרבותם, אם נצליח לגרום להם להבין אותנו וליצור קשר רגשי בינינו לבינם, הרי שהצלחנו במשימתנו. ועם המילים האלה של נהרו, אנחנו נסיים את ההרצאה ונפתח להרצאות, לשאלות מי שרוצה, לא לפני שנזכיר עוד פעם שיש לנו טיול שיוצא בדצמבר בהדרכתה של דנה מרזל, ואנחנו כבר אותו באוקטובר, אז מי שמעוניין, פליז, נא לפנות. אביב, תודה רבה. קודם כל זה נראה מדהים, כל הנושא הזה של ביקור אצל שבטים, גם שונים באופי שלהם, אבל באמת נותנים איזושהי הצצה ממש לחיים, חיים של פעם, כמו שאנחנו קוראים, כי אנחנו מאוד התרחקנו מהמקום הזה, גם המאוד שבטי, גם המאוד ככה מחובר ככה לגידולים, למה שקורה סביבם, וזה פשוט מרתק, ותודה רבה לך שככה הפגשת אותנו עם האזור הזה של הודו. אני רק רוצה להוסיף מילה אחת לגבי הטיול. למרות האזור המרוחק ולמרות הנידחות של האזור הזה, זה לא בתנאי שדה הטיול הזה, זה בבתי מלון נורמליים, 2-3 כוכבים, בסדר, לא איזה משהו מפואר שהיינו בוחרים, לא איזה צימר שהיינו בוחרים לוויקנד, אבל מיטות נורמליות, חדרים נורמליים, מזגנים, מים חמים, שירותים נורמליים, הכל סביר ונקי. כך שלא צריך להיבהל. כן, אנחנו לא ישנים איפה שהם ישנים לצורך העניין, אלא באמת בתנאים טובים יותר. אז אוקיי, אז הנה, באמת שאלו איפה ישנים, מה אוכלים, אז באמת נתת תשובה על זה. זה אנושי, שום דבר שם לא נופש, לא ריזורט בסיישלס, אבל בהחלט אנושי וסביר בשביל, ורמת העניין היא כל כך גבוהה ששווה את זה. כן. מישהי כתבה כאן, ליאורה כתבה לנו, היא כתבה, הם חיים בטבע ואוכלים מה שהם מגדלים, ולכאורה הם חיים באיכות החיים שבמערב מטיפים לה. אז מה איכות החיים שלהם? מה אחוז התמותה של הילדים, וכמה הם מעריכי חיים? כלום. בואו, כאילו זה אשליה מאוד יפה, להגיד אם אני אוכל אוכל אורגני ואני אנשום אוויר טוב וזה, אז הכל יהיה נהדר. זה לא עובד ככה, הם מתים בגיל 40 מדיזנטריה המבית למיטת תזונה. התוחלת חיים שלהם לא מגיעה לחצי מהתוחלת חיים שלנו. אולי מגיעה ל-70% מהתוחלת חיים ההודית הממוצעת. אבל תשמעו, המהפכות הגדולות ביותר של תוחלת החיים, בואו, לפני שהפירות האורגניים לוקחים קרדיט, ואפילו לפני שהרופאים לוקחים קרדיט, זה הביובים. הכניסה של הביובים במאה ה-19, זה היה ה-game changer של תוחלת החיים. אני לא חושב שיש פה מה לדבר על חיים טובים לשבטים האלה, אלה קבוצות גדולות. אני מוכן כן לדבר על נושא של עושר סובייקטיבי, האם האנשים מאושרים או לא, זה צריך לשאול אותם, אני לא יודע.
אני חושבת שגם רואים את זה. בפרמטרים המקובלים מדובר בקבוצות נחשלות, דלות, שחיות בשולי החברה. אז אני חושבת שגם באמת כשמגיעים לשם ורואים בעיניים את כל הדבר הזה, הרבה פעמים רואים גם באמת כמו שאתה אומר, עד כמה הם מאושרים במקום שלהם ובצנע הזה שהם חיים בו, בצנעה ובצורת חיים הזו. אומרים שהבוטנים הם האנשים הכי מאושרים בעולם. אז אומרים, בסדר. שואלת מירי, באיזה תאריך יוצא הטיול בדצמבר, ומתי יוצא טיול נוסף לאזור הזה? נדמה לי שב-12 בדצמבר, אני לא בטוח, כדאי להסתכל באתר, אני מוכן גם להיכנס תכף ולשלוח פה בצ'אט אם רוצים את הלינק לאתר שלנו, לטיול הזה. טיול נוסף, כן, נדמה לי שזה ב-12 בדצמבר, טיול נוסף רק בשנה הבאה, אם בכלל. זאת אומרת, זה לא טיול שמוצאים אותו הרבה. טיול מיוחד. אוקיי. אנחנו יוצאים אני שלחת בצ'אט את הקישור למסלול הטיול, מזרח הודו. יוצאים אני אשים פה מי שרוצה לראות. יוצאים ב-28 ל-11 וחוזרים ב-12 באמת ב-12 לדצמבר. אז אנחנו ממש בתחילת דצמבר. כן. אז אתם יכולים ככה להתרשם מהמסלול של הטיול, ובכל מקרה גם נשלח אחרי זה את ההקלטה ואת המסלול הטיול, ותוכלו ככה להעמיק בדברים. אז אביב, אני רוצה באמת להודות לך ככה שחשפת אותנו לאזור המזרחי של הודו, ובאמת לשבטים המאוד מסקרנים שמאכלסים את האזור הזה. וכמובן, כמו שאביב ציין, מי שרוצה פרטים נוספים נשמח לתת אותם, וזה באמת טיול מאוד מיוחד וייחודי, ששווה מאוד, מי שהנושא הזה מעניין אותו, מסקרן אותו ורוצה לשמוע ולדעת עוד, אז באמת אנחנו ממליצים להצטרף לטיול הזה. אז אני רוצה ככה להודות לכל מי שהיה איתנו כאן הערב, אתם יכולים כמובן לחזור ולצפות בהקלטת ההרצאה הזו, בהקלטות נוספות בערוץ היוטיוב של עולם אחר, אז שיהיה לכולנו ערב נעים ושנה טובה, שנדע להמשיך וליהנות מהיופי הזה שסובב אותנו גם בארץ וגם בעולם, ולמלא את התיק שלנו, כל אחד את התיק שלו בהרפתקאות חדשות וככה מראות וריגושים חדשים גם השנה הזו. אז אביב, תודה רבה. תודה לכולם ושנה טובה. להתראות חברים, שנה טובה, ביי ביי.